כיצד ליצור שיעור זום לתלמידים, כולל רקע ייחודי וגם תרגול לאחר שיצרתי שיעור ביומן, יומן של המייל הארגוני, אני שלחתי את ההזמנה ואני תכף מתחיל. לחיצה לקישור. המשתתפים לא ייכנסו עד שאני כמארגן אאשר להם. פותח. וכעת אני בדרכי לתחילת השיעור. אני אשאל לגבי הכניסה, ללחץ על ג'וין, אפעיל את המצלמה, וכעת חשוב מאוד לזכור להפעיל את ההקלטה. כשאני מפעיל את ההקלטה, ואחר כך, עכשיו היא עובדת, סיימתי, אני עושה סטופ, וברגע שאני אעשה end meeting, יעלה לי הדבר הבא. נלחץ על end meeting for all, הסרטון יעלה לתוך המחשב, למסמכים ולמסמכי זום. כעת אם אני אלחץ כאן, אני יכול גם לשנות את השם, אני אקבל את הסרטון. אני רוצה לשנות את הרקע שקיים כרגע, אז בואו נראה איך עושים את זה. בגוגל כתבתי ג'ים רום, נעזרתי בכלי החיתוך חדש, סימנתי את האולם חדר הכושר, שומרים את התמונה, דגשים נוספים, בסקיורטי, לוודא שהילדים לא רשומים ב-Enable Room, כי ברגע שאתם לוחצים על Enable Room, Waiting Room, זה אומר שכל פעם נצטרך ללחוץ Admit, להכניס אותם חזרה. אז אני מבטל את האופציה הזו. במידה והם כותבים איזשהו שם מצחיק, אז את האופציה הזו, לעשות חידוש לשם, אני משאיר פתוחה, ואם אני רוצה לסגור, אני מנטרל את זה. אני יכול לבקש מהילדים ללחוץ על האצבע כדי לסמן לי שהם שומעים אותי. פרט מאוד חשוב שהילדים מברברים ברשת, חשוב מאוד שאני אלחץ על מיוט אול, ואם אני לא רוצה לאפשר להם, שהם יבטלו את ההשתקה, אז אני משאיר את זה כך. אבל אם אני רוצה שמדי פעם הם כן ילחצו ויכנסו וישאלו שאלות, אני לוחץ על ה-V. אז כאן אני עושה yes, וכרגע אני גם מחזיר את הילד השובב, הוא מצטרף, והוא נמצא עכשיו בתוך השיעור. אני רוצה לשנות אווירה, choose virtual background, ואני הולך לרקע אחר, וכך למעשה התלמידים רואים אותי. כך ניתן ליצור שיעור, לבדוק את עצמכם איך זה עובד, וליהנות מפעילות נחמדה שלכם וגם של התלמידים. אני שומר את הרקע בתיקייה תכנים טכנולוגיים לשיעור זום, שמור, וכעת אני אשתמש בזה ברקע של כיתת הזום. חזרתי לכיתת הזום ואני רוצה לשנות את האווירה ממתחם העתיד שבמכללה לחדר כושר.
ניגש למצלמה, לאופציות, לוחץ על Choose Virtual Background, לוחץ על פלוס, אחרי שכבר שמרתי את התמונה, זוכרים? נכנסתי לתיקייה שבה שמרתי את התמונה, לחצתי על רקע לחדר אימון, Open, וכעת הרקע נמצא כאופציה. ברגע שאני לוחץ עליה, אני נמצא בחדר כושר. חשוב מאוד מאוד שהרקע מאחורי יהיה לבן. איך זה נראה? מזיז את הכיסא, ואני כרגע נמצא בחדר התנועה שלי. אם אני רוצה להעביר את ה-ID או את הקישור, יש לי כאן למעלה מין מנעול, ולידו יש אינפורמציה. כאן אני יכול לעשות copy URL ולהעביר את הקישור, כולל הפאסוורד. במידה וזה יהיה בטלפון, האפליקציה בטלפון תבקש ממני גם את המיטינג איי-די. כעת אני רוצה לעשות איזושהי בדיקה, אז אני מוריד בטלפון את אפליקציית זום, נותן למישהו לבצע את התרגילים למיטינג, מכניס כאן את המיטינג איי-די, לאחר שהכנסתי את ה-Meeting ID, האפליקציה מבקשת ממני גם את הפאסוורד. את שתי הבקשות, עושה Join with Video, וכעת אני נמצא בשיעור המשותף שלי לצורך בדיקה. אם כן, לצורך הבדיקה יש לי עכשיו שני מסכים, אחד מהם זה הנייד שלי, הטלפון הנייד והמחשב שלי. אז בואו נראה איך אני מתרגל. מעלה מוזיקה, ועכשיו אני עומד להקליט. יש לי את אלו שאני מנסה אותם. עומד לבדוק את עצמי ואת הילדים שעוזרים לי וכעת אני עומד להפעיל את המוזיקה ולאמן את המשתתף שלי. אחד. תקל עליי. כל הכבוד שקט, כל הכבוד, תמשיך, יופי. מעולה, כל הכבוד, כל הכבוד. והיה והמשתתף שלי מפריע, אני לוחץ על מור ומוציא אותו מהשיעור. או שם אותו בחדר המתנה. במידה ואני ארצה להחזיר אותו, אני אוכל ללחוץ על אדמית והוא יחזור לשיעור. אם אני עושה לגמרי רימוב, למעשה הוא לא יוכל לחזור לשיעור הנוכחי הזה. לכן כדאי לשים אותו בחדר ההמתנה.